אחרי שראינו בשיעורים הקודמים שרב לוזור בן רב שמעין נפטר, רב לוזור בן רב שמעין, אז רבי, רב יהודה הנוסי שחיבר את המשנייס, רצה להתחתן עם אשתו של רב לוזור, עם אשתו של רב לוזור בן רב שמעין. אז רבי שולח שטחן להציע את עצמו לאשתו של רב לוזור. בוא נראה מה אשתו של רב לוזור אומרת לו, האם היא קיבלה את ההצעה או לא כל כך. אומרת הגמרא, שולח רבי לדבר באשתו, לדבר עם אשתו של רב לוזור. שלחה לי, שלחה לו תשובה, כלי שנשתמש בו קודש, אני כלי שהשתמש בו הקודש, רב לוזור, בעלי רב לוזור בן רב שמעין, השתמש בו יחויל, השתמש בו בן אדם חול. ככה היא אומרת לרבי, רב יהודה הנוסי הגדול. תמון אמרין, באסר דמורי בייסה, במקום, בבית של, שם בארץ ישראל אומרים ככה משל, באסר, במקום שתולה אבל הבית את כלי המלחמה שלו, כל ברי וכל סטולו, האם רואה נבל יתלה שם את התרמיל שלו, זה לא מכובד. שולח לו, שולח לרבי רב יהודה הנוסי תשובה לאשתו של רב לוזור, נהידה בתויר הגודל ממני, נכון שרב לוזור היה גודל בתויר ממני, אבל במייסים טויבים מי גדול ממני. אבל במייסים טויבים לא בטוח שהוא היה גדול ממני. כנראה שבזה רב יהודה הנוסי שם לעצמו ככה עבודה על עצמו, שהוא עשה כנראה במייסים טויבים. שלחו לי בתוירו מי גדול ממך לא ידענו. האמת בתוירו לא ידעתי שבאמת הוא היה גדול ממך. זה אתה אומר, אם אתה מעיד על עצמך שהוא באמת היה גדול ממך, בסדר. איי, במייסים יודענו, אבל במייסים טויבים, אתה אומר שהיית גדול יותר מבעלי, במייסים יודענו. אני יודעת שהוא היה יותר במייסים טויבים, כי הוא קביל עלי איסורים, הסכים לקבל על עצמו איסורים. הרי למדנו בשיעור הקודם, שבעקבות זה שכובס, שהעמיד אותו למשפט, והעלו אותו לתליה, ובעקבות זה רב לוזור בן רב שמעון קיבל על עצמו כל יום, לקבל איסורים, מכת שכין, ירד ממנו דם, ירד ממנו מוגלות, שכב על קערות שלמות של דם היו ממלאים מהמיטה שלו, ואשתו הייתה צריכה לרפות אותו עם כל מיני סוגים של תאינים, מאכלים שונים של תאינים לרפות אותו. אז היא אומרת לו, מותק, כמו שאומרים רב יהודה היקר, אתה אומר מייסים טויבים, גם בנושא הזה אני לא בטוחה, כי אני ראיתי שהיה לו, ראיתי משהו אחר, ראיתי שהוא קיבל על עצמו את האיסורים.